פעם הם מפעילים זמזומים, התחילו להעצים אותם, לעשות אותם במשך היום, עשו לי לשם שינוי זמזומים נמוכים. עכשיו אני יושב מול המחשב, מתעסק בטלפון, התחילו פתאום לעשות לי זמזומים עוצמתיים בתוך המוח. ובהמשך לכל מה שסיפרתי על שבב הסוסיתא שהם שמו לי בראש בניתוח מוח בכפייה, זה נמצא פה מתחת לקרקפת במרכז הראש, כל הזמן זה עושה גירויים ודקירות, בדרך כלל הייתי מדביק על זה מגנטים. יש עוד הרבה פרטים ונתונים שסיפרתי בסרטונים קודמים, שאין לי כוח עכשיו לחזור על כל הדברים שוב, אז רק אני מציין שהם עושים לי גם זמזומים עוצמתיים במוח, וגם עכשיו ברגעים האלה, איך שאני מדבר, דקירות בגב בצד ימין למעלה, כל הזמן הם עושים לי את זה, שאני שם מגנט על הגב, שאני שם את החגורת הגב הזאת עם מגנט, אני לא מרגיש דקירות. אז זה מה שהם עושים, זמזומים עוצמתיים בתוך המוח, ובכלל גם כל היום אני צריך לחשוב עליהם, אני לא יכול להתעסק בעניינים שלי, כל הזמן זמזומים במוח, בלילה, ביום, כל היום אני צריך לחשוב עליהם, אני לא יכול להתרכז בעניינים שלי. רוצה לעשות דברים, כל הזמן עושים לי כל מיני זמזומים במוח. בהמשך לכל מה שסיפרתי, והשעה 8:55, יום שלישי, 20 בדצמבר 2022, נר שלישי של חנוכה, מה שנקרא. עוד פעם אני מציין, הם יודעים איפה אני נמצא ויודעים מה אני עושה. ובכל זאת הם מפעילים בכפייה את השבב הזה במוח שלי. עושים ניסויים, כנראה בצע כסף, כנראה שמדובר בכסף. 6.5 שנים, 24 שעות, 7 ימים בשבוע, באינטנסיביות, בלי להפסיד אף רגע ואף דקה. כסף, רק כסף יכול לגרום לכזאת להיטות. מה עוד יכול לגרום לכזאת להיטות? לא עזבים אותי אפילו לילה אחד, ואפילו לא יום אחד, ואפילו לא שעה אחת. עושים אולי הפסקה בזמזומים האלה, בדרך כלל פעם בשבוע או פעם בשבועיים, יותר קרוב לפעם בשבועיים, של איזה 4-5 שעות, הפסקה, ועוד פעם זמזומים, שבועיים, שבוע, שבועיים, בדרך כלל שבועיים ברציפות, הפסקה של 4 שעות, אחרי שבועיים, עשו לי גם, רק לאחרונה עשו לי זמזום עוצמתי במשך 3 שבועות ברציפות, לפני השישי שבת האחרונים. 3 שבועות ברציפות, גם במשך היום וגם במשך הלילה, זמזומים עוצמתיים שבקושי יכולתי לחשוב, ובקושי יכולתי לעשות משהו. כל היום לא הייתי יכול לעשות כלום, רק זמזומים בתוך המוח, כל היום נענקתי ונענחתי במשך 3 שבועות ברציפות, ככה הם עשו לי. אני חושב שהם ניסו לגרום לי לעשות איזה משהו שיוביל להשפוז בכפייה, דבר שישרת אותם, ושהם זוממים גם לבצע את זה עכשיו, שזה דבר שיוביל לזה שאני אקבל זריקות בכפייה וכל מיני דברים אחרים, שזה דבר שישרת אותם. אז אני חושב שהם מנסים לגרום לדבר הזה באמצעות עינויים, כמו שהם גרמו לזה לפחות איזה 3 פעמים, שישפזו אותי בכפייה ושיתנו לי זריקות שמשתקות את כל הגוף, אי אפשר להזיז את הידיים ואי אפשר להזיז את הגוף, ככה אתה נהיה משותק. ואז הם נותנים כדורי דקינט כדי לשחרר את השרירים שתוכל לזוז, אבל אתה נהיה משותק למשך שעות. אז הם מלצו אותי לקבל כאלה זריקות במשך איזה שנה וחצי, בהמשך לכל מה שסיפרתי.